דיברתי עליה עוד ב-2015 בפודקאסט שלי Geek Out, ולפני שנה או שנתיים בטיקטוק שלי. אבל נראה לי שהגיע הזמן לתת לה קצת כבוד כאן ביוטיוב. בואו נדבר על גיבורת העל הישראלית של מארוול, סברה. האם כוח העל שלה הוא לקחת מגבות מבית מלון? האם החולשה שלה זה חומוס בצהריים? והאם המבטא שלה הוא like this all the time? האמת שבסרטון הזה לא תהיה תשובה לאף אחת מהשאלות האלה. אבל לשאלות אחרות אולי כן. אז בואו נתחיל. סברה הוזכירה לראשונה בחוברת The Incredible Hulk מספר 250 בשנת 1980. אבל הופיע לראשונה בחוברת Incredible Hulk מספר 256, שם היא נלחמה מול לא אחר מאשר הענק הירוק. אז השם האמיתי של סברה הוא רות בת שרף. כן, זה כאילו ביקשו מהם לתת את כל השמות הכי ישראלים ושמו אותם ביחד. כל כך רות נולדה בארץ והכוחות שלה התגלו בגיל צעיר יחסית. ברגע שהם התגלו היא עברה יחד עם ההורים שלה לקיבוץ מיוחד בשליטת ממשלת ישראל. קיבוץ שכל מטרתו היא להכשיר ולהיות בבקרה על גיבורי על מדינת ישראל. רות עבדה כשוטרת, אבל גם כסוכנת סמויה של המוסד. ההופעה הציבורית הראשונה שלה כסברה הייתה כשהיא נלחמה בענק הירוק, בגלל שהיא האמינה שהוא עובד עם גורמים טרוריסטים ערבים. אבל זה לא היה הסיפור. האמת שמה שקרה הוא אחרת לגמרי. מה שקרה זה שהענק הירוק הגיע לנמל תל אביב בזמן שהוא ברח מארצות הברית. לא בדרך כלל בורחים מתל אביב לארצות הברית. לא יודעת. בכל מקרה, ברגע שהורידו את המטען שהוא היה בו מחוץ לספינה, היה שם קצת בלגנים, הוא נבהל, הפך לענק הירוק, והתפתח שם מלא מלא בלגן מול צה"ל. בשלב הזה, רות בת שרף רצה ממש מהר להחליף מדים, כדי שהיא תוכל להיות סברה. אבל סלע אחד פגע בה והיא חטפה זעזוע מוח. בזמן הזה, ברוס באנר, הענק הירוק, כבר נרגע וחזר לצורה האנושית שלו ובינתיים הסתתר. הוא פגש ילד ערבי, בשם סייד, והחליט לעזור לו. סייד הסביר לו שהוא נמצא בישראל, ובזמן שהוא הלך להביא לברוס אוכל מבית הקפה הסמוך, התרחש פיגוע בבית הקפה הזה. ברוס כמובן ראה את הטרוריסטים, והפך לענק הירוק. לכן בהתחלה סברה חשבה שהענק הירוק עובד עם הטרוריסטים, והם ניהלו ביניהם קרב לא קטן. בסופו של דבר, הענק הירוק לוקח את הגופה של הילד סייד, וקובר אותה בירדן. סברה עוקבת אחריו, רואה שהוא קובר את הגופה, ומבינה שהוא לא עשה את זה. וככה נמנעת מלחמת עולם שלישית. כמה שנים אחרי שהיא נפגשה לראשונה עם הענק הירוק, הבן של סברה נהרג בפיגוע. היא מפרה את ההוראות של הממונים עליה כדי להעמיד לדין את אלה שרצחו אותו. האמת שסברה אף פעם לא קיבלה סדרה משלה, ככה שאין לנו יותר מדי פרטים עליה. וחבל, כי בדיוק כמו הסיפור ששמענו עכשיו, יש המון נושאים שאפשר להתעסק בהם בצורה נכונה ורגישה, בטח ובטח כשמדברים על הסכסוך הישראלי-פלסטין. בנוסף, הסדרה מיז מארוול, שעוסקת בגיבורת העל המוסלמית הצעירה, תעלה ממש בחודשים הקרובים לדיסני פלוס. אז למה מוסלמים כן ויהודים לא? רק תשקלו את זה, מארוול. רק תשקלו את זה. מבחינת יכולות, סברה היא מוטנטית. יש לה כוח מאוד חזק, עמידות מאוד מאוד גבוהה, מהירות גבוהה. בקיצור, היא מאוד מאוד חזקה בעמידה, בסדר, הבנו. כמובן, בגלל שהיא גם גדלה בישראל, יודעת קרב מגע. כאילו אני מניחה שהיא יודעת קרב מגע. היא פשוט ממש ממש מוכשרת באומנויות לחימה וישראלית, איך היא לא תדע קרב מגע? בגדול יש לה גם גלימה שאמורה לתת לה כוחות תעופה, אבל לא בכל עיצוב יש לה את הגלימה הזו. סברה גם שיתפה פעולה עם הרבה גיבורים אחרים לאורך השנים. ספיידרמן לדוגמה, איירון מן, פרופסור אקסאבייר, אבל כאמור היא לא הופיעה יותר מדי בהיסטוריה הפרסומית של מארוול. מה שממש מבאס אותי, ולגמרי הייתי רוצה שישתנה. בעיניי סברה לגמרי צריכה להיכנס לקום הקולנועי של מארוול, או לפחות לקבל סדרת קומיקס משל עצמה. אני חושבת שלגמרי אפשר להפוך את זה לסיפור ממש ממש מעניין. בטח באקלים הנוכחי של היום. אז זה כל מה שצריך לדעת על סברה, גיבורת העל הישראלית של מארוול. אם אהבתם את הסרטון, תודה רבה, אני ממש אשמח אם תעשו לי לייק וסאבסקרייב, ואולי אפילו תשלחו את זה לחברים שלכם, כי אולי גם הם ייהנו ממנו. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.